מסתבך, ועכשיו הפועל תל אביב אולי יכולה להבקיע את השער המצמק. גילי ורמוט נכנס עם הכדור עכשיו אל תוך הרחבה, מקפיץ אותו טוב, זו הזדמנות, איזה גול נהדר! הפועל תל אביב מצמקת, שער של גוזלן, שער פשוט נהדר, יופי של כדורגל. האם זה מאוחר? עוד לא. יש עוד תוספת זמן נכבדת כאן של לפחות 5-6 דקות, ושובל גוזלן מבקיע, יופי של מבצע של הפועל תל אביב. לזמי מבשל.